איבוד שליטה, לא יודע מה, רק פשוט כל פעם שהפחד הזה קופץ, את כאילו סוגרת אותו חזק, שמה עוד אריזה, עוד אריזה, עושה את זיגת בטון, סוגרת, שמה על זה עוד מכסה, עוד מכסה, עוד מכסה, עוד מכסה, זורקת את זה לים עם משקולת למטה שלא יברח, והולכת ובורחת הרחק הרחק לכל מיני עיסוקים, רק כדי שהמחשבה הזאת לא תצוץ. אבל מה לעשות? שהמחשבה הזאת מנענעת כל הזמן את הקופסה הזאת וממשיכה לרדוף אחרייך, באמת? אז מה אני אמרתי? אני אמרתי, תעשי אסטרטגיה הפוכה. כשהיא רודפת אחרייך, תני לה לבוא. מה זה אומר? אני אסביר לך מה זה אומר. נגיד שאת יושבת עם עצמך ועוברת בך מחשבה, אולי אני הולכת להשתגע. אולי אני עומדת להתפוצץ. אולי, לא יודע, במחשבה כלשהי. אז האינסטינקט האנושי השגוי, לא נכון, זה לא יקרה, לא, אני לא רוצה לחשוב את זה, מה יש לראות בטלוויזיה? האינסטינקט שאני אומר זה תעשי הפוך. באה המחשבה, את אומרת לה בואי. עכשיו, היא מרביצה לך, כאילו זה כמו שמישהו תופס אותך ברחוב ומרביץ לך, את רודפת אחריו, סליחה, ואת בורחת ממנו, הוא ממשיך לרדוף אחריו, ואת בורחת ממנו, ממשיך לרדוף אחריו, אני אומר לך הפוך. כשהוא מרביץ לך, תעשי הפוך, תעצרי, תגיד, אתה רוצה להרביץ לי, תרביץ לי. מה שיקרה זה בסוף אחד משתיים, או שהמקל שלו יישבר, או שאת תמותי. אבל זה לא יימשך לנצח, זה לא יכול לנצח להימשך. נגיד שיש מחשבה שמציקה לך, ואת לא תברכי ממנה, אבל בסוף תתרגלי אליה, ואז היא כבר לא תרביץ לך יותר. ואם לא תתרגלי אליה, היא פשוט תחסל אותך, ואז לא יקרה לך גם, ואז היא גם לא יכולה להרביץ לך יותר. קשה לך להבין, זה אומר עוד פעם, אם מחשבה מציקה לך, ואת לא תברכי ממנה, בסוף, או שאת תמותי, או שהמחשבה תמות. אם בא לי, אוקיי, למשל, דוגמה של, אמרת המחשבה, אני משתגע, אם בא לי מחשבה, אחרת כמו את לא שובה או שאת אפשר או דברים כאלה, אל תברכי. מה אני רואה לעשות עם מחשבה כזאת? כלום. לשאול, להסתכל על המחשבה ולשאול רק שאלה אחת, האם באמת אני לא שובה? זה השאלה היחידה. לא, אני לא צוחק. לא, אני לא מבינה את זה פשוט. כלום, גם את המחשבה אני לא שווה כלום, אני לא שווה כלום, אני כישלון מוחלט, כישלון חרוץ. ואם יבוא לי מחשבה, נכון, באמת מחשבה שהוא דבר חסק, אם זאת האמת, תרים לי דגל לבן. זה מקום עצר המובן, אני לא... תקשיבי. אם האמת היא, המוחלטת, שאת באמת לא שווה כלום, יותר פשוט להיכנע מאשר להילחם בזה. למה את נלחמת בזה? כי את אומרת, מי אמר שזה נכון? אולי אני כן שווה. אז אני אומר, תבדקי מה האמת. אני מנסה לבדוק את האמת, אני לא מצליחה להגיע לשם. יש לי כאילו חלק בי שמחויב ושאני אהיה שווה וזהו, ואז כשבא לי מחשבה כזאת תיכנסי פנימה לתוך המקום של מה זה בכלל נקרא שווה. אני רוצה להיות שווה, לא מוכנה לקבל את זה שלא שווה, אוקיי? למה? מה יש מאחורה? מאיפה בא לך בכלל החשיבה המעוותת שאומרת שיש דבר כזה שווה ולא שווה? זה שאלתי את עצמך בכלל? שאלת עצמך, מה זה בכלל נקרא להיות שווה? מה זה אומר בכלל? שאלת עצמך את השאלה הזאת? אני שואל אותך, שאלת עצמך את השאלה? אני לא, יש שאלות שאני נתקעת בהן. זאת אומרת, אני שואלת ואני לא מגיעה. האם את מוכנה להכיר בכך שאולי את טועה בכל החשיבה שלך? שאולי בכלל כל התפיסת המציאות שלך שגויה? אולי המחשבה שאומרת, אולי בכלל את זה שאת חושבת שיש דבר כזה שווה ולא שווה, זה שקר? יכול להיות? יכול להיות. בדקת האופציה הזאת, או שאת אומרת לא, אין מצב, זה בטוח נכון, עכשיו רק אני רוצה עוד שווה או לא שווה. אני בדקתי את זה ואני הצלחתי אפילו להרגיש את זה. שמה? שאין כזה דבר בתכלס. זה הכל המצאה של המוח. נו, והרגשת את זה לכמה שניות? לא, זה היה אפילו יותר מכמה שניות, והרגשתי משוחררת, כי לא היה לי חיוב ולא הייתי צריכה להוכיח, והרגשתי חופשייה. לא רק בזה, בכל מיני מחשבות, אבל... ואיך הגעת לכמה שניות האלה? מה נתן לך את כמה רגעי חסד האלה? חפירה מאומצת. הבנה מסוימת. ומה נתן לך את ההבנה הזאת? התעקשות להיכנס פנימה. יש מחשבה שאומרת לך, את צריכה להיות שווה, את שווה, את לא שווה. ואת הכרחת עצמך להיכנס פנימה, וראית את מה שיש מאחורה.
באופן יחסי, גם כן לא הגעת לסוף, מה שנקרא, אבל... אז מה המסקנה? שזה אפשרי. לא, כן, אבל אני אומר יותר מזה, המסקנה, לעשות את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שהמוח שלך אינסטינקטיבית יהיה שם. אבל יש חסימה. יש חסימות. איך אצלך בפעם הראשונה? אני לא יודעת. פשוט קרה. את יודע מה? אפילו לא התאמצתי ממש. ככל שאני מתאמצת יותר, ככה אני מתרחקת יותר. אז לא התאמצתי ממש. אז מעכשיו את צריכה להתאמץ, לא להתאמץ. אז תתאמצי, לא להתאמץ יותר. אל תתאמצי יותר לדעתי, רק תתאמצי, אבל צריכה להתאמץ, לא להתאמץ. טוב, מה זה בפרקטית? מה זה בפרקטית? ברגע שקופצת לך מחשבה, את עושה רק פעולה אחת. האם אני בטוחה ב-100% שזאת האמת? זהו. שום דבר לא מעבר לזה. את לא אומרת לא נכון, את לא אומרת כן נכון, את לא אומרת רע לי, את לא אומרת טוב לי, את לא אומרת אני רוצה לעשות משהו אחר, רק פעולה אחת. האם אני בטוחה ב-100% שאני צריכה להיות שווה? האם אני בטוחה ב-100% שאני לא שווה? האם אני בטוחה ב-100% שאני כן שווה? ואם בא לי מחשבה כזאת, כן. אבל חזקה מאוד. ב-100%? כן. ב-100%? כן. אוקיי, אז את צריכה לסבול, נגזר דינך לנצח. אני אומר לך שזה לא האמת. את אפילו מבינה שזה לא יכול להיות אמת. כי איך את יכולה להיות בטוחה ב-100%? תקשיבי טוב טוב. אני מבינה מה אתה אומר. תקשיבי גאון, לוגית, לוגית, רציונלית. האם את יכולה להיות בטוחה ב-100% שהמחשבה הזאת נכונה? ברמה הלוגית, לא בחוויה, בלוגיקה, בשכל, אי אפשר להיות בטוח ב-100% שהמחשבה נכונה. אין שום מחשבה. כי יש לה הפך, אז איך אתה בטוח ב-100% שהיא נכונה? אולי אין לך שאתה יודע. הנה, יש אנשים. לא, אני אומר, חיים ככה. זה בהנחה שאתה יודע. בטוח ב-100%. 100%. 100% מוחלט, מחויב? מעל לכל ספק מוגן. 100%. מעל לכל ספק סביר. 100% מוחלט, כי אם כן, אז פשוט תיכנע. אז למה אתה ממשיך לריב עם זה? אם 100% שמשהו, אז גם כן אין שאלה. כי את השתחווה. כי בעצם גילית את אלוהים. אם גילית משהו שהוא נכון ב-100%, בעצם גילית את אלוהים, אז תשתחווה, זאת האמת, תשתחווה. אז אתה אומר, לא, אבל מי אמר שזה נכון? אני רוצה להילחם בו, אבל אמרת שזה נכון ב-100%, מה אתה מנסה להילחם בזה? אם גילית משהו שהוא נכון ב-100%, תכווני, תשרי את עצמך ביחס אליו. לא, אבל זה סותר אחד לשני. כי אם הייתי חושבת משהו ב-100%, לא היה לי את הספק. ואני עושה לך תורה, ואני אומר לך, שאת לא באמת בטוחה ב-100%. כל עוד יש לי ספק, אז אני לא בטוחה ב-100%. כל עוד משהו את לא בטוחה ב-100%. אין שום דבר שהוא בטוח ב-100%. תקשיבי, השאלה, האם אני בטוח ב-100%, ככל שאתה עושה אותו יותר, היא מרוקנת לך את הראש מכל סוגי המחשבות, התורות והרעות. אני מבינה מה אתה אומר, אני עדיין פרקטית לא מבינה איך אני עושה את זה. כי כשאני, אני מנסה הרבה פעמים לשאול מה האמת, לא מגיעה לכלום. לא מה האמת. האם אני בטוחה ב-100% שזה נכון? לא מה האמת, לא יודעת מה האמת, אין אמת, בסדר? האם אני בטוחה ב-100% שזה נכון? האם יכול להיות שזה לא נכון? כל מחשבה שבאה לך לראש, אני שואל את עצמך, האם יכול להיות שזה לא נכון? אז אני לא חושבת את זה. תקשיבי, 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 תקשיבי טוב. מה אני שמתי בקבוצה מרבי נחמן? אמר, מי שרוצה לראות את ההיכלות וכו' וכו', שיזהר לומר דבר שקר אפילו בטעות. אפילו בטעות. את צריכה לקבל על עצמך, וזה יחסל את הכל. ב-100%. כל דבר שאני לא בטוחה ב-100% שהוא נכון, אני לא רוצה יותר קשר איתו. תקשיב טוב. איך זה עובד? עוד זה עובד ב-100%. לא, איך זה עובד הרי המחשבות באות והן לא ב-100%. באות ואת יכולה להעיף אותן לזזל. אני לא מבינה איך זה עובד, מה שאתה אומר עכשיו. מה? כאילו, מה שלא... יש לי שאלה, את חייבת לחשוב על משהו? מה הדוגמה את חייבת לחשוב עליו? כל הזמן משהו אחר. יש מחשבה ספציפית. את יכולה לבחור על מה לחשוב? אני מרגישה שלא. אוקיי, אם לא, אז זה הלך עלייך. אני דבר רצינות. אני באמת לא חושבת שזה, כאילו, אני מרגישה שזה פשוט צץ. אם אין לך אפשרות להתנגד למחשבות שלך, אז זה הלך עלייך. כי...
תקשיבי, זה לא, דבר... לא, זה לא מה שאתה אומר. תקשיבי, זה דבר להתנגד שאני... להתנגד למחשבות, זה אומר שהמחשבות כבר קיימות ולהתנגד להן, זה לא אומר שאני לא, שהן לא קיימות. תקשיבי, תקשיבי, זה דבר שאת צריכה להיות כנה עם עצמך. כי אם את באמת חושבת שאת לא יכולה להתנגד למחשבות שלך, את בעצם אומרת שהלך עלייך. כי מה את יכולה לעשות? פה, תקשיבי, פה... זה לא מה שאמרתי. אני אמרתי מה? שאני לא. המחשבות תמיד יהיו שם. להתנגד, אני יכולה להתנגד. לא, אז אני מסביר לך איך להתנגד. המחשבות תמיד יהיו שם, נכון? לא, לא נכון. תקשיבי, אני מסביר לך איך להתנגד. תקשיבי, תראי. ברגע שבא לך מחשבה רעה, נכון להיום או עד אתמול, היית בורחת לטלוויזיה, בורחת לפייסבוק, בורחת למשהו. כאילו, בורחת מהמחשבה על הבעיה למחשבה, נגיד יש לך מחשבה שאומרת אולי ככה וככה. עכשיו, לא, מה, איפה יוצאים, מה עושים? אני אומר לך, תברכי לכיוון אחר. מה הכיוון האחר אומר? הכיוון האחר אומר ככה, כל פעם שבא לך מחשבה שמציקה לך, את בורחת לכיוון, את בורחת לכיוון אחר, לא, לא למחשבה אחרת, את בורחת למקום רגע, אני בטוחה ב-100% שזה נכון. אוקיי. אני אומר לך שהשאלה, האם אני בטוחה ב-100% שזה נכון, ואם לא, אני לא מוכנה לחשוב את זה, השאלה הזאת תמחק ממך את כל המחשבות בכל סוג שהוא. אז פעם אחת תהיה לך ראש נקי. תבנת? כן. אם לא, תעשי את זה. אם לא, תסבלי. אם לא, תסבלי. לא, ואם יש את עצמן... לנצח, לנצח נצחים. נכון, אני לא אוהבת דוגמה. אני לא שווה מספיק. האם... דוגמה. אני לא שווה מספיק. כמה אמונות נמצאות מאחורה אני לא שווה מספיק? אמונה שאומרת שיש דבר כזה שווה ולא שווה. אמונה שאני יכולה להיות שווה או לא שווה. אמונה שאומרת שאני שווה או לא שווה. אמונה שאומרת שזה בכלל אכפת לי אם אני שווה או לא שווה. יש המון אמונות מאחורה. פשוט לקחת את המשפט, אני לא שווה מספיק. לשאול רגע, על איזה הנחות יסוד מבוססת המחשבה הזאת? הנחת יסוד שאומרת שיש שווה לא שווה, הנחת יסוד שאומרת שאני שווה או לא שווה, שאני יכולה לדעת אם אני שווה או לא שווה, שזה משנה לי אם אני שווה. ככה אתה אמור לעשות, אם טוב רגע, זה באמת ככה? באמת יש שווה או לא שווה? באמת זה משנה אם אני שווה או לא שווה? באמת אני שווה או לא שווה? להתחיל לבדוק אחד אחד, האם באמת זה ככה? על כל דבר. זה באמת משנה. זה נורא תלוי. את תלויה על זה. נכון? את נורא תלוי ואת תלויה על זה. אז כנראה שזה כן משנה לה אם היא שווה או לא שווה. כנראה זה לא היה מעניין אותה. אבל כנראה שהיא לא בטוחה שזה אמור לשנות לה, כי היא מנסה להיפטר מזה. לא הבנתי את זה. אם היא בטוחה שזה משנה לך, אז מה לעשות? אז את חייבת לסבול. תביני משהו פשוט. אם היית בטוחה שיש דבר כזה שווה, ושאת לא שווה, אז היא בעצם בטוחה שאת צריכה לסבול, ולא היית נלחמת בסבל, כי היא בטוחה, טוב, מה האמת? שאני לא שווה. ושזה גרוע, ושאני עכשיו סובלת, וזהו, וגם נגמר המשחק. המלחמה ממשיכה להילחם כשעוד לא הבנת שהקרב נגמר. את ממשיכה להילחם במחשבה כשיש לך את הספק שאומר אולי לא נכונה. תמיד אבל יהיה את הספק של אולי זה לא נכון. עוד פעם את מדברת בביטחון ככה? ואם את חושבת שתמיד יהיה את הספק... ואם את חושבת שתמיד יהיה את הספק, אז תקשיבי למה שאני אומר לך, תחליטי עם עצמך, תבחרי. זה נקרא לבחור להיות אלוהים, תבחרי. אם יש לי ספק, אני לא מוכנה להזדהות עם שום דבר שהוא לא נכון ב-100%. יש לי שאלה, האמת המוחלטת יש לגבי הספק בתפיסה. זאת אמת, זה דבר שאין לגביו ספק. אז זאת אומרת, אם את אומרת תמיד יהיה לי ספק, פירושו, אני תמיד אשקר את עצמי. תחליטי, אני... לא מוכנה, לא רוצה לחשוב שום מחשבה שהיא לא נכונה ב-100%. זה במילים אחרות להגיד, אני רוצה לחזור להיות אלוהים, לחזור להיות מה שהייתי לפני שהייתי. ותכלס כאילו זה להגיד, אני לא רוצה לחשוב בכלל. נכון? נכון? רק בגיון פה. הבשורה הטובה שזה יעבוד לך, הבשורה רעה שבכל מחשבה יש חיסרון. אם זה לא יעבוד לך... כל עוד אני עכשיו, תמיד יהיה חיסרון. אז אני מסביר לך איך להימלא, אני מסביר לך איך לחבות את המחשבות, אני מסביר לך. זה מטורף מה שאתה אומר, זה מדע בדיוני. אני מסביר לך אבל. מדע בדיוני, אבל אני מסביר לך, גם הירח הגיעו, נכון? אני מסביר לך.
אני מסביר לך עוד פעם, אני מסביר לך עוד פעם. אני מסביר לך איך את כל המחשבות לחבות. מה המכנה המשותף של כל המחשבות? שהן לא מוחלטות, שאתה אף פעם לא בטוח שהן נכונות. ולכן, אם תגידי לעצמך, אם זה לא בטוח ב-100% נכון, אני לא רוצה לחשוב את זה, המחשב, ותתעקשי על זה, לא תהיה יותר שום מחשבה. אני מנסה לעשות את זה לפעמים, אבל זה חזק, המחשבות האלה חזקה, אומרת לי, מה את אומרת? נראה לך שאת לא תחשבי, כאילו זה לא... כאילו אז זה... גם את המחשבה הזאת, ב-100%, תקשיבי, איפה את מכשילה את עצמך? איפה את מכשילה את עצמך? איפה את משתפת פעולה עם האויב? ברגעים שבהם יש דברים שאת לא בטוחה, שאת משדרת שאת בטוחה. שם את נופלת. שם את נותנת כוח לאויבים שלך. כמו לדוגמה שאני אומר, אני אומר משהו, את אומרת, זה אף פעם לא יעבוד. מה בעצם עשית? לקח דבר שאת לא בטוחה, אמרת, אני בטוחה. אז תסבלי. אני מדבר איתך ברצינות. אם את תיזהרי על דבר שאת לא בטוחה, אל תגיד אני בטוחה. במוחלטות הזאת? כן, המוחלטות הזאת היא זה שמחסלת אותך. אפשר. בדוגמה שמהווים מטרד, למה אני חי? בשביל מה אני חי? האם אני בטוח, דוגמה, בשביל מה אני חי? למה אני חי? איזה הנחות עושות יש מאחורה? אחד, שיש סיבה. שתיים, שיכולה להיות סיבה. שלוש, שיש דבר כזה חי. אולי אתה לא חי, אולי אתה מת. על מה? אתה אומר, למה אני חי? אם היית מת, גם הייתי שואל למה אני מת? מה זה חי בכלל? אתה אומר, למה אני חי? מה זה חי? אתה אומר, למה אני חי? ולא מת, נכון? ואם אתה מת, אין שאלה למה אתה מת. יש שאלה גם למה אתה מת. למה שאני, מה הבדל בכלל בין חי למת? יש בכלל הבדל בין חי למת? האם יש הבדל בין חי למת? שאלה למה אני חי? כאילו, אם הייתי מת, טוב, לא הייתה שאלה. יש אני חי, יש שאלה. שמוד הנחות יש עוד מאחורה. אז מה צריך לעשות עם זה? לבדוק מה האמת. האם באמת יש סיבה? האם באמת יכולה להיות סיבה? האם באמת יש דבר כזה חי? מה זה למה אני חי? מה זה למה אני חי? למה אתה שואל למה אני חי? מה אכפת לך למה אתה חי? בשביל מה אני חי? מה אכפת לך בשביל מה אתה חי? אני עושה דברים, אני יכול. מה אני שאלתי? מה? מה אני שאלתי? מה אכפת לך? נכון. מה התשובה? למה אכפת לך? אכפת לי כי... כי אני עושה דברים. מה זה עניין השאלה? אבל למה אכפת לך למה אתה חי? לא הבנתי. תעשה דברים בלי שיהיה אכפת לך למה אתה חי. איזה למה? אתה לא מבין את השאלה. אתה מבין את השאלה? תנסה להבין את השאלה. למה אני חי? מה אכפת לך למה אתה חי? אתה מבין מה אני אומר? תיכנס פנימה לתוך השאלה. מאיפה היא באה? מי שלח אותה? האם באמת השאלה הזאת נכונה? האם השאלה למה אני חי נכונה? אתה אפילו לא בטוח שאתה חי. אתה שואל למה אני חי? אם לא הייתי חי, הייתי שואל לא. אתה בטוח בזה? אתה בטוח בזה? לא, גם על זה יש לי שאלה. אתה בטוח בזה? הנושא הזה... אמרת משפט, אתה בטוח בזה, נכון? יש לי שאלה על זה. אין לי תשובה. שאלה, אני עכשיו שאלתי לך שאלה. המשפט, אם לא הייתי חי, לא הייתי שואל. הוא בטוח, נכון? בכל זאת שואל, בלי לחיות? בוא נגיד שתגיד לי, כן, זה מה שהשכל שלי אומר, ומי אמר שהשכל שלך נכון? אולי כל המחשבות שלך לא נכונות. אפשר להגיד כל מיני דברים, כן? אני מסכים איתך. אבל מה אמרתי? האם אתה בטוח ב-100% שהמחשבות שלך נכונות? זה בדיוק מה שאני באתי לשאול, אבל השאלה היא מה זה 100%? פעם חשבתי 100%. ככה וככה. היום אני חושב 100% משהו אחר. מחר אולי אני אחשוב 100% משהו אחר. נכון. זה מושג 100%, אני לא מבין. אתה נתת את התשובה. 100% פירושו, שבטוח שגם עכשיו, שגם מחר אני לא אחשוב משהו אחר. לא, אבל יש לי שאלה. אבל מה זה הדבר הזה, שאני, מחר אני אחשוב שם? תשובה? כאילו, לא מכיר את המושג הזה. לא מכיר. זה נקרא 100%. אני מדבר ברצינות. הדבר שהוא נכון ב-100% הוא... הלא מכיר, הלא יודע כלום, זה נכון ב-100%.
מה אמרת? לא יודע מה נכון, אבל מה נכון במאה אחוז? התחושה הזאת של לא יודע הזאת, שאתה כאילו ריק לגמרי, זה נכון במאה אחוז. אם תצמד לאמת של המאה אחוז, תגיע לתחושה הזאת של הכלום לא יודע. שמעת מה אמרתי? מה נכון במאה אחוז? מה נכון במאה אחוז? לא מוצא אותו, יפה. למצוא את השום דבר זה נקרא למצוא את המאה אחוז. שאתה מצליח לתוך זה להכניס את המאה אחוז. זאת אומרת שזה, השכל, מצליח להתחבר לדבר שהוא נכון במאה אחוז, שזה הכלום. כמה מתחבר לי ברמה... המעשית. באיזה רמה זה לא מתחבר? מה? באיזה רמה זה לא מתחבר לך? כאילו... ברמה הלוגית זה מתחבר, נכון? ברמה השכלית זה מתחבר לך? תקשיבו, אני מסביר משהו פשוט. כל מחשבה שעוברת במוח יוצרת תחושת חיסרון. זה מה יש. אתה רוצה לצאת מהחסרונות? צריך לצאת במחשבות, כל מחשבה, כל תחושה נמחוק, כל מחשבה, כל תחושה, כל רגש, כל ידיעה, כל רצון, נמחוק את כל המנגנון. בלי שום רצון, בלי שום ידיעה, בלי שום תחושה, בלי שום רגש, בלי כלום. איך עוברים לזה? איפה הכפתור שכשלוחצים עליו, זה מוחקת במכה אחת את כל המחשבות, רצון, תחושה, איפה הכפתור? האמת המוחלטת. זה להיצמד לדבר שאין לו שום הגדרה. להיצמד, זה ניתן להגדיר, לדבר שאין לו שום הגדרה. איך עושים את זה? אני מסביר. שאתה לוקח, שמה שאתה לא בטוח, אתה לא אומר אני בטוח. שמה שאתה לא בטוח, אתה אומר אני לא בטוח. זה מביא אותך למצב שבו אתה מצליח במו עיניך לראות את הכלום. את המהות, את האחד, מה שזה לא יהיה. אני אפשר בעצם להגיד את זה על כל דבר. כל מחשבה מה האמת שזה נכון? כל מחשבה שהיא לא בטוחה שהיא נכונה. אפילו מחשבה יש פה קיר, בטוחה שהיא נכונה 100%. מה זה ההצמדות הזאת? זה תהליך בתוכך שמצליחה לראות את מה שיש מחוץ למחשבות, לסתרים. לא, אני שואלת מה זה... יש כאילו מערכת של רצונות, מחשבות, תחושות, רגשות. יש כאילו מערכת מקבילה שמשם זה מגיע. מאיפה זה מגיע? מהכלום הזה. נגיד, איך אפשר לראות את הכלום הזה? להתחבר אליו, להיות בו, לדעת מה הוא, למשש אותו, להחזיק אותו, אני מסביר, מה מאפיין אותו? שהוא מוחלט, שהוא נצחי, שאין לו הפך, שאין לא יודע מה. מה מאפיין את המחשבות פה? שהן יחסיות, שהן משתנות, שהן זמניות, שהן הראיות. כל מחשבה, כל רצון, הוא מתחלף, הוא משתנה. כן, אבל השאלה, למה, מה זה החיוב הזה? למה הנטייה הזאת לחייב את הרצונות? את רוצה להסתבך עם השאלות או שאת רוצה לפתור את השאלות? כי אם את רוצה להסתבך עם השאלות, תביא עוד שאלות. אם את רוצה לפתור, תעשי את מה שאמרתי לך. את מנסה למצוא לי תירוצים. אני מסביר לך מה לעשות כדי לפתור את הלופ. את ממשיכה להסתובב בלופ. לא, אבל עכשיו יש לופ חדש. אז למה זה ככה? לא אכפת לך למה זה ככה. תשאלי, האם...